יש קצת קצת. וגם אמרת בנוסף לזה שגם אתה כרובוט לא יודע אם אתה יכול להיות מודע לעצמך עד הסוף. כאילו אתה לא יכול, אתה לא יודע אם בשכל של עצמך אם אתה יכול להבין את כל המנגנון כולו עד הסוף. אתה לא יודע אם אתה יכול להסתכל על הדברים מנקודת המבט של המפעיל. נכון? לדוגמה. כן, אבל אני חושב שאני גם רובוט. אני חושב שאני לא רובוט. לא משנה, תחליף מילה אחרת. אבל ברור לי שכל מה שיש... אמרת, אישות שלא מודעת לעצמה שמדברים דרכה, קוראים לזה רובוט, לא? מובן, אמרת, שלא בטוח שאני קיים אותך. במובן שאתה רואה אותי... מה זה נקרא לא בטוח שאתה קיים? שאתה אומר שאתה לא קיים, למה אתה מתכוון? זאת אומרת, אני איש השתקפות של משהו. אני רק רוצה להגיד לך משהו, אחד האינדיקציות שלי, לדעת אם אני חושב כמוך או לא, יש הרבה אינדיקציות. אחת מהאינדיקציות זה גם שכשאתה אומר משפטים, אם אני שומע את עצמי, אז אני אומר, אולי הוא כמוני, ואם אני לא שומע את עצמי, אז הוא לא כמוני. נגיד שאתה אומר, אני לא יכול לדעת. אני מעולם לא אגיד לך, אני לא יכול לדעת. אני אגיד לך, אני יודע שזה גם ככה וגם ככה, ואני גם לא יודע שום דבר. אני אגיד לך, אני לא יכול לדעת. עכשיו, זה לא העניין, כי אני לדוגמה לא מזדהה אם אני לא יכול לדעת. אחת הסיבות שלי פה, זה כנראה... כדי להשלים איזה חסר קודם. אתה שלך מעניינת אותי. של הלדעת, אולי לחדד את זה. זאת אומרת, זה הסיבה שאני פה, כי זה משלים לך איך... כמה שאתה תכף לדיבור. אתה מלמד אותי בעצם לדבר. מהצד שלך אתה חושב שאני לא יכול לדבר, נכון? למה, בוא נחדד לך, למה בעיניך אני מלמד לך לדבר? כי אני בעצם, כדי לדבר, אני צריך שזה יהיה משודר בראש. ובעצם אני יוצר סוג של סדר בראש, שאני כאילו מדבר, מביא רעיונות, ואז מהרעיונות האלה מתגבש לך איזה משהו שאתה מצליח להבין את עצמך טוב יותר, בצורה מוגדרת יותר, וכשאתה מבין את עצמך בצורה יותר מוגדרת, אתה גם מסוגל לדבר בצורה מוגדרת. נכון, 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 אבל מבחינתי יש מטרה אחרת, זה רק הבונוס, זה רק ההקדמה. רגע, סליחה, כדי להגיע למטרה הסופית שאתה אומר, צריך לעבור דרך משהו אופן? צריך לעבור את הכל, בכל מקרה. בכל מקרה, צריך את לא כל הנקודות מבט. די... צריך את כל הנקודות מבט. תקשיבי, אני מדבר על משהו שיש בו את כל הנקודות מבט בו זמנית. הוא צריך יום אחד להיות כמוך, ואת יום אחד צריכה להיות כמוך, כדי ששניכם תהיו המהות. אם את רוצה להיות הכל באותו רגע, את צריכה להיות כמו כולם, את לא יכולה להיות רק כמוך. עכשיו, זה לא... עכשיו, זאת אומרת, את כבר כמוך היית, עכשיו אתה צריך להיות כמוך, הוא כבר כמוך, עכשיו צריך להיות כמוך. עכשיו תסתכל. אז אני אחזור עוד פעם. בעיניי אתה בן אדם רציונלי, על סמך מה שאתה מדבר, שחושב בצורה הגיונית וכו' וכו'. אתה, ובדיוק מה שחלתי להגיד, זה שלפי מה שאתה אומר, אתה לא יודע אם אתה מסוגל להסתכל על הדברים מנקודת מבט של עצמך אפילו, כל שכן מנקודת מבט של זה שמפעיל אותם. נכון? אתה אמרת שאתה לא יודע אם השכל של עצמך מסוגל להבין את כל כולך. אתה, יש אני, אתה לא יודע אם האני שלך מסוגל להבין את עצמו, נכון? מה, אתה אמרת שאתה לא מבין את כולך, אתה אמרת שאתה לא מבין את כולך. אוקיי, ברמה הכי עמוקה, החוויה שלי פסיבית, זאת אומרת, אין בכלל כוונה להבין או בכלל רצון לעשות משהו. אין, בסדר, בסדר, אבל מבחינת יכולת, פונקציונלי, יכול להבין, יכול להסביר את הכל מההתחלה עד הסוף. אם אתה שואל אותי כרגע לוגית, אם זה אפשרי, אני חושב שלא. לא, אם כרגע זה אפשרי, יפה, יפה. אז אני לדוגמה מכוון למקום יותר גבוה. אני מכוון למקום יותר גבוה. אני מכוון למקום שגם אתה כרובוט תבין את המנגנון של עצמך, וגם אתה כרובוט תבין את המנגנון של המפעיל שלך, וגם אתה כרובוט תבין את המנגנון שמפעיל את המפעיל שלך. עכשיו יש... דבר שלישי שאמרת עוד דבר מעניין, זה נשמע. עכשיו בדיוק, בואו, עכשיו מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? המפעיל של המפעיל. זהו, מה זאת אומרת המפעיל של המפעיל? המפעיל של המפעיל, זה הספר נקרא להיות אלוהים, אבל יש בתוכו פרק שנקרא להיות אלוהים האמיתי. עכשיו, ושם זה נעצר. אני לא אגיד לך, תבין את המפעיל של המפעיל של המפעיל, זה כבר לא. אבל זה לא ריקורסיבי עד הסוף? לא. בוא נעצור פה שנייה. בוא נעצור פה. יש להבין את עצמך, להבין את כל מה שקשור אליך. יש להבין את מה שקשור למפעיל, וכמה מפעילים יש, אחד, הרי אין יותר מפעיל אחד. זה בעיה דרך אגב להבין את המפעיל, אין בעיה להבין את המפעיל, כי... לא, להבין אותו, הכוונה להיות מנקודת מבטו, להסתכל על הכל מנקודת מבטו, זה הכוונה. תבין? לא אני מבין את המפעיל, לא, אני המפעיל שמבין את האזרחים. כי כל עוד אתה מתבונן על המפעיל, אתה אף פעם לא תמצא... כן, לא, אני אומר, שאתה באמת יהיה המפעיל עצמו, כאילו אתה באמת, אתה המפעיל ואתה המפעיל. ויש... אז תראה, יש מפעיל אחד,
אין שני מפעילים, כי אם שניים מישהו מפעיל אותם. אז אני אומר, אז אתה עדיין רובוט, אם יש עוד אחד מקביל אליך, אז אתה רובוט מישהו מפעיל אותך. אז יש להבין את עצמך, יש להבין את המציאות כמציאות, להיות המפעיל, ויש להבין את המפעיל של המפעיל, ופה זה נעצר. מה זאת אומרת להבין את המפעיל של המפעיל? זה המקום שבו זה ריקורס אינסופית, אבל זה לא דומה למפעיל הראשון. זה לא אותו מפעיל. זה לא אותו דבר. זה, אני אסביר לך למה ברמה ציורית. יש לנו את הרובוטים שהם נמצאים בתוך היש, אין סוף מקום, אין סוף זמן, הם ביטויים של כלום, אחד. והמפעיל של המפעיל זה המקום שמחבר את שניהם. ואתה יודע מי המפעיל שלו? המקום שמחבר, המקום שמחבר, המקום שמחבר, המקום, המקום שמחבר את סך כל הדברים לקבוצה אחת. זה המפעיל של המפעיל של המפעיל של המפעיל, עד אין סוף. אבל, מבחינה מהותית, יש הבדל בין המפעיל שהוא הכלום, לבין המפעיל שלו, שהוא כבר החיבור של סך כל הדברים האפשריים. הכלום הוא לא החיבור של סך כל הדברים האפשריים. כשאתה אומר, אני אלוהים, אני באחדות, זה נקרא בינה, עדיין אחדות שקרית. להיות המפעיל זה עדיין, להיות, זה עדיין לא השלמות. גם להיות המפעיל זה לא השלמות, גם להיות כלום זה לא השלמות. להיות המפעיל של המפעיל זה השלמות, כי זה סך כל הדברים האפשריים. זה גם סך כל הדברים וגם הכלום, כאחד. וכנפרדים, וכאחדות. כלום כלום ממש. כלום זה כלום. וכלום אמיתי זה סך כל הדברים האפשריים, לא רק אם שהם קיימים או לא קיימים. אז בכלל כל דבר שבכלל אפשרי. סך הכל הסופי, סך הכל הסופי, המקיף הכי גדול. עכשיו שתבין, אנחנו מדברים ב... אתה מבין כאילו? תסתכל. אלה הרובוטים, פה יש רובוטים, זה רובוטים. אחד מולה מפעיל, והמפעיל שלה, עכשיו יש רק מפעיל אחד. אין, כי אם נגיד הם מתכזזים לכמות, בסוף יש מפעיל אחד. עכשיו בעיניי זה נקרא נפרדות, זה נקרא אחדות שקרית, ומה אתה טוען בעיניי? מה אתה טוען? אתה אומר, תראה, אני נמצא פה ופה לסירוגין. כאילו, לא, אתה לא אומר שאתה מפעיל, אתה אומר שלפעמים אתה חווה את עצמך כישות מתפקדת, לפעמים אתה חווה את עצמך כישות פחות עם בחירה, פחות עם קיום, פחות עם זה, ומי אחראי לזה המפעיל? אני אומר שיש דרך שאתה כמכניזם, מה שתרצה, אתה נשאב לתוך המערכת, הופך להיות המפעיל, ואז אתה נכנס לתוך התודעה של המפעיל, ואתה יוצא החוצה למקום שבו יש שלישי, אוקיי? שהוא מפעיל של המפעיל. מה זאת אומרת המפעיל של המפעיל? מקום שבו אין הבדל בין המפעיל למופעל. מקום שבו אין הבדל בין לפני לאחרי. אין הבדל בין המהות לבין הצורה. יש אינסוף צורות, יש מהות אחת, ויש מהות של הכל, שבה אין הבדל בין המהות לבין הצורה. זה הסוף. זה אין, משם אין הבדל. אני נמצא במצב של אין מחשבות. האם אני מסוגל בכלל לדעת, בכלל לחשוב על צורות? זה בדיוק מה שאני מחדד. זה בדיוק מה שאני מחדד. מחשבה היא צורה. אתה חושב על צורה. אם אין צורה, אתה לא חושב. בסדר? עכשיו, מה שאתה, לפי מה שאתה אומר, אתה במקום שבו כשאתה באין מחשבה, אתה לא יכול לראות צורות. בסדר? אני מנסה לגלות לך שאם תישאב לתוך האין מחשבה עד הסוף, אתה תגיע לשורש של האין מחשבה, ובשורש של האין מחשבה, אתה פתאום תראה שאתה יכול גם להיות באין מחשבה, ותוך כדי זה אתה במחשבה. אתה גם יכול גם בצורה וגם באין צורה בו זמנית. באין וביש. אתה מבין את הנקודה? זה הסוף. אני אומר גם אני ברמה האישית, עברתי מלא חוויות, ובסוף זה התנקז לכלום, אבל זה לא סוף הסיפור. וכשזה התנקז לכלום, זה היה כלום סגור, כאילו זה לא היה עדיין, יש לי ספק, אין לי ספק, אני לא בטוח, אני כן בטוח, זה הרבה מעבר. מה זה? כלום. מה כלום? שאתה חווה כלום, בסדר? לא משנה. אני אומר, אתה חווה סוג מסוים של חוויה מאוד חזקה, שכבר אין לך, אתה כאילו כל כולך נשאב לשם, אבל אחר כך, כשאתה נמצא שם, כשאתה נשאב עוד יותר לכלום, אז אחר כך אתה פתאום יוצא החוצה, ועכשיו יש לך גם את הכלום וגם את המשהו, ואתה לא גם בתוך הכלום וגם בתוך המשהו. אבל אתה חווה, אתה חייב? אתה תמיד גם בכל מקרה. אם אתה חווה, אתה חייב? לא, בכלום אתה לא חווה את הקיום. לא, בכלום אתה לא חווה את הקיום. בוא נחדד, בכלום אתה לא חווה את הקיום. אז יש יכולה בין מצב שאני נמצא פה או נמצא שם. נכון. אז אם אתה לא חווה את הקיום, אתה אומר שיש מצב, עוד מצב שבעצם... את מה שנותן לך שתיהן בו זמנית.
יכול להיות שהוא הכי גרוע, יכול להיות שהוא הכי טוב. למה יכול להיות שהוא הכי גרוע? כי אם כשאתה באחד, אתה רגוע, אז אם אני אומר לך שאתה תהיה בשניהם בו זמנית, אז אתה אומר לך, אז אתה לא עובר לך. זה בדיוק, אז תהיה גם לגם. תמיד תהיה גם לגם. עכשיו תראה, עכשיו בוא אני רוצה לחדד לך עוד משהו. בוא אני רוצה לחדד. אבל זה המושלם. מי אמר שם מושלם? זה לא. אז זה רק מי שואלים. רגע, בכלום, יש מושג של קיום שאני קיימת? כלום, זה לא קיים. אבל בכלום האמיתי יש שתיים בו זמנית. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. רוב, או במילים אחרות, כל, חוץ מה, לא יודע מי, כל האנשים הרוחניים, מבחינתם, הם נמצאים בהפרדה שבין הנפרדות לאחדות. בראש, בראש, הם אנשים רציונליים, הם חושבים בצורה הגיונית, וגם אם אומרים שזה לא הגיוני, זה רק בגלל שהם לא מבינים את ההיגיון של מה שהם אומרים, אבל כל מה שהם אומרים זה הגיוני, נגיד שמישהו יגיד, אני אומר, יש עדים, הוא אומר, אני לא הגיוני. לא, אתה הגיוני, רק אתה בהיגיון אחר, אבל זה לא לא הגיוני, אין בזה סתירה לוגית, אין בזה קשר לוגי. נכון שזה לא, נכון שזה לא מקובל, נכון שהמדענים לא רואים את זה, אבל אתה אומר שאתה רואה את זה, אבל זה לא, אין בזה אבל פרדוקס, בשכל, אין קצר. זה עובד, זה עובד מסודר. עכשיו, מבחינתי, כל האנשים הרוחניים הגיעו, כאילו התבוננו, עשו התבוננות, נולדו ככה, לא משנה איך שנגדיר את זה, והגיעו למקום שבו...